הרי בית, למה לא יקרום אנרכיסטים לזוגות צעירים, למה לא יקרום חסרי בית לזרחים ותיקים, למה לא לקרוא פיינליסטים לחסרי ממון, למה לא לקרוא דיירים מוגנים, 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 מוגנים. ולתם זמנו, למה לא לקרוא דייר זמני בערוגות השלדים עם כרטיס הזיהוי בכרטיס הפתירה לגני התקווה, גן נעול במפתח הסול, במפתח הסול של מחול השקים, של מחול השקים. לקוברים, לקוברים, למה לא לקרוא מודרניסטים, למשוגעים ארטיסטים, למה לא לקרוא אידיאליסטים, למבטים הבוקים, למה לא לקרוא כאבים ראשונים, לבדידות החובקת, למה לא לקרוא דייט בגן עדן. ולתם זמנו, למה לא לקרוא דייר זמני בערוגות השלדים עם כרטיס הזיהוי וכרטיס הפקירה לגני התקווה, גן נעול במפתח הסול, במפתח הסול של מחול השקים, של מחול השקים, של מחול השקים, השקים. ולתם זמנו, למה לא לקרוא דייר זמני בערוגות השלדים עם כרטיס הזיהוי וכרטיס הפטירה לגני התקווה, גן נעול במפתח הסול, במפתח הסול של מחול השקים, של מחול השקים.